שלום, כולם כאן בועז פייר, ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, ה-10 לעשירי 2015. קודם כל, שבת שלום. השבת הזאת, בניגוד לכל מה שאמרתי לכם על השבתות בזמן האחרון, היא שבת קצת מסוכנת רגשית. היא שבת שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר בה. הירח בבתולה בין מולות לחירון, 150 לאורנוס, שעושה אותנו קצרים, פתיל קצר, מאוד מאוד רגישים. אנחנו יכולים להיות יותר מדי דורשניים בתוך מערכות היחסים שלנו, אנחנו יכולים להיפגע מאוד מאוד בקלות, ואנחנו יכולים גם לפגוע באחרים, ואנחנו צריכים להיזהר מזה. יש הרגשה שקצוות העצבים שלנו ככה מתנודנדים ברוח, ושכל בריזה יכולה להרגיש כמו שערה. אז מאוד תשימו לב היום, ויש גם הרגשה עם כל המולות הזאת לחירון, שהפגיעה אם היא מתרחשת, היא פגיעה במקום שכבר כאב מזמן, מקומות שבהם יש לנו כאבים שאנחנו נושאים איתנו הרבה מאוד זמן. חוץ מזה, גם הזווית המרובעת שנוצרת בין ונוס ובין שבתאי בימים האלה, יכולה לעלות הרבה תחושות של חוסר סיפוק רגשי, של חוסר ערך, של שפיטה בתוך מערכות יחסים. אתם יכולים להרגיש כאילו צד אחד הוא יותר מדי שולט במערכת היחסים, יותר מדי קר, דורשני, ואתם צריכים להיזהר לא להיות כאלו בעצמכם. בעיקרון, המערכות יחסים שלנו בימים האלה עוברות מבחן. האם הן מחזיקות מים? האם הן בריאות לנו? האם הן שוות ופרודוקטיביות בתוך החיים שלנו? מערכות יחסים שהן כן כאלו, יקבלו חיזוק בימים האלה, אחרי שהן יעברו את האתגרים. מערכות שלו עלולות להתפרק לנו מהחיים. אני מאחל לכולנו שנעמוד בהצלחה באתגרים האלה בימים האלו, שיתחיל לנו שבוע טוב, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.